שלום לכולם, אני שמח שאתם איתנו פה. אנחנו הולכים ללמוד היום משנה, מסכת ברכות, פרק ד', משנה א'. בואו נקרא את המשנה. תפילת השחר עד חצות. רבי יהודה אומר עד 4 שעות. תפילת המנחה עד הערב. רבי יהודה אומר עד פלג המנחה. תפילת הערב אין לה קבע. ושל מוספין כל היום. רבי יהודה אומר עד 7 שעות. המשנה הזאת עוסקת בזמני התפילות, מאוד חשובה, אנחנו תכף נראה. אתם ישר רואים במשנה שיש כאן קום דת, נכון? שאנחנו צריכים לחפש אותו. אז בואו ננסה לראות מהם המקרים במשנה. המקרים זה בטח התפילות. תפילת השחר, תפילת המנחה. גם תפילת הערב של מוספין זה תפילת מוסף. יפה מאוד. איך אנחנו יודעים אם יש במשנה הזאת מחלוקת? בודקים אם יש אומר. פה יש 3 פעמים. רבי יהודה אומר. מצוין. כבר אנחנו יכולים לראות שיש לנו מחלוקת לגבי 3 תפילות, ולגבי תפילה אחת, תפילת ערבית, אין מחלוקת. עכשיו בואו נראה מהם הדינים במשנה. הדינים זה הזמנים של התפילות. לתפילת השחר הדינים הם עד חצות לפי תנא קמא ועד 4 שעות לפי רבי יהודה. לתפילת מנחה עד הערב לפי תנא קמא ועד פלג המנחה לפי רבי יהודה. אין לה קבע, זה גם דין, הזמן של תפילת ערבית. והמילים כל היום ועד 7 שעות זה הדינים של מוספין לפי תנא קמא ולפי רבי יהודה. מעולה. בואו נראה את התרשים של המשנה. כפי שאמרנו, המשנה דנה בזמני תפילות. צריך לדעת, כשהמשנה מדברת על תפילה, היא מתכוונת לתפילת 18. עוד דבר שצריך לדעת, כשמדובר על שעות, שעה 3, 4, זה לא שעות בשעון שלנו. מדובר על שעות זמניות. כלומר, מחלקים את היום, היום זה מהזריחה ועד השקיעה, מחלקים את היום ל-12 חלקים שווים. חלק אחד נקרא שעה זמנית. אז השעות בקיץ ובחורף לא שוות? ממש טוב מה שאת אומרת, את צודקת. השעות לא שוות. בקיץ שעה תהיה ארוכה יותר, ובחורף שעה תהיה קצרה יותר. מהן התפילות שמוזכרות במשנה? שחרית, מנחה, ערבית ומוסף. נכון מאוד. חז"ל תיקנו את התפילות האלה כנגד הקורבנות שהיו בבית המקדש. מה זה אומר? זה אומר שבזמן שבית המקדש כבר לא היה קיים, חכמים תיקנו את התפילות בדיוק באותו זמן שהיו הקורבנות בבית המקדש. הקורבן הראשון היה תמיד של שחר. אז איזו תפילה היא כנגד תמיד של שחר? תפילת שחרית. נכון מאוד. אז למה יש מחלוקת לגבי הזמן של התפילה אם זה לפי הזמן של הקורבן? השאלה היא מצוינת. אז באמת המחלוקת היא לגבי הזמן של הקורבן. יש מחלוקת מתי היה הזמן של הקרבת תמיד של שחר, ואותה מחלוקת בדיוק היא מתי זמן תפילת שחרית. מהי הדעה הראשונה? דעת תנא קמא. עד חצות. נכון. לדעת תנא קמא, את תמיד של שחר, את הקורבן, היו מקריבים עד חצות. ולכן גם תפילת שחרית יכולה להיות עד חצות. אבל רבי יהודה חולק. מה הוא חושב? עד 4 שעות. אז לדעת רבי יהודה, זמן קורבן התמיד של שחר הוא עד סוף השעה הרביעית. נכון מאוד. וכיוון שהקורבן הוא עד סוף השעה הרביעית, ממילא גם תפילת שחרית צריך להתפלל עד סוף השעה הרביעית. וצריך לדעת שההלכה כדעת רבי יהודה. לכן חשוב לקום בזמן ולהתפלל את התפילה לפני סוף זמן תפילת שחרית, כמו שכתוב בלוחות. ואם לא הצלחתי להתפלל בזמן? לכתחילה חשוב להתפלל שחרית בזמן. כלומר, עד סוף השעה הרביעית. הזמן שכתוב בלוחות, סוף זמן תפילה. אבל בדיעבד, אם לא הספיק להתפלל עד השעה הזאת, יכול להתפלל עד חצות היום. התקשר אליי פעם ילד אחד ואומר לי, הרב, התעוררתי עכשיו, האם אני יכול להתפלל? הסתכלתי בלוחות ואמרתי לו, רגע, זה היה בערך, אני חושב, 10:30 בבוקר בקיץ. אמרתי לו, כבר עבר זמן תפילה. אז הוא אומר, אוי, אז אני לא יכול להתפלל? אמרתי לו, בדיעבד, כיוון שלא התפללת בזמן, אתה עדיין יכול להתפלל עד חצות, כי בדיעבד מותר להתפלל לפי שיטת תנא קמא עד חצות. אז אמר לי, איזה יופי, אז אני כל יום יכול לקום ב10:30? אמרתי לו, לא. אם אתה קם ב10:30, קודם כל זה כבר בדיעבד. לכתחילה צריך להתפלל עד סוף השעה הרביעית, כמו שכתוב בלוחות. אבל חוץ מזה, אתה מפסיד עוד משהו.
אתה מפסיד את ברכות קריאת שמע. כי מי שמתפלל אחרי שעה רביעית, כבר לא יכול להגיד את ברכות קריאת שמע. רגע, אבל למדנו שסוף זמן קריאת שמע זה יותר מוקדם, בסוף השעה השלישית. אתה ממש צודק. באמת, סוף זמן קריאת שמע זה סוף השעה השלישית. אז באמת, אם ילד מסתכל לפי הזמן בלוחות של סוף זמן תפילה, והוא אומר, אני אקום קצת קודם, זה לא מספיק. הוא צריך לקום בערך שעה קודם. הוא צריך להסתכל בלוחות מתי סוף זמן קריאת שמע. הוא צריך לקום לפני סוף זמן קריאת שמע, כדי להגיד קריאת שמע בזמן, וממילא הוא יוכל גם להתפלל בזמן. אתם יודעים, לפעמים אנשים הולכים להתפלל בבתי כנסת, שהמניין הוא מאוחר. אם המניין מתחיל בצורה כזאת שהם יפסידו זמן קריאת שמע, זה לא כל כך טוב. יותר טוב ללכת למניין מוקדם יותר, שאומר קריאת שמע בזמן. אבל אם זה המניין שיש לך, במקרה כזה בבית תגידו קריאת שמע לפני הזמן, שלא תפסידו את הזמן, ואז תלכו לבית הכנסת ושם תתפללו את שאר התפילה שהיא עדיין בתוך 4 שעות. מה המקרה הבא במשנה? תפילת מנחה. נכון, תפילת מנחה היא כנגד קורבן תמיד של בין הערביים שהיו מקריבים בבית המקדש. ומה הדין שלה? דעה אחת עד הערב. נכון, לדעת תנא קמא אפשר להקריב את הקורבן ואפשר להתפלל מנחה עד הערב, כלומר עד השקיעה. ולפי רבי יהודה עד פלג המנחה. מה זה פלג המנחה? פירוש המילה פלג הוא חצי. כלומר, פלג המנחה זה אומר חצי מזמן המנחה. מה זה אומר? את קורבן התמיד של בין הערביים היו מקריבים במקדש בדרך כלל 2.5 שעות לפני השקיעה. הזמן הזה קוראים לו זמן מנחה קטנה. הגמרא מסבירה שלדעת רבי יהודה אפשר להתפלל מנחה עד פלג המנחה. כלומר, עד חצי הזמן שבין זמן מנחה קטנה לשקיעה. כלומר, חצי משעתיים וחצי. חצי משעתיים וחצי, זה שעה ורבע. נכון מאוד. אז באמת, לפי רבי יהודה, אפשר להתפלל מנחה עד 1.25 שעות לפני השקיעה. מה המקרה הבא? תפילת הערב. ומה הדין? אין לה קבר. אין לקבע, מה זאת אומרת? זה אומר שאפשר להתפלל תפילת ערבית כל הלילה. אבל אתם יודעים, זה לא לגמרי מדויק. כי אתם זוכרים, למדנו לגבי קריאת שמע, שחכמים אומרים שצריך לגמור קריאת שמע עד חצות. ולכן אתה צריך להתפלל קריאת שמע עד חצות, וממילא גם תפילת ערבית אנחנו נתפלל לפני חצות. רק בדיעבד, אם אדם לא יתפלל עד חצות, אז הוא יכול להתפלל כל הלילה, וכפי שלמדנו, גם לומר קריאת שמע כל הלילה. רגע, הרי אמרנו שהתפילות הן כנגד הקורבנות. איזה קורבן היו מקריבים בערב? שאלה יפה מאוד. התשובה היא שבאמת בלילה לא היה קורבן. אבל היו איברים של הקורבנות שלא הספיקו להישרף ביום. את האיברים האלה שרפו בלילה, וכנגד הדבר הזה תקנו תפילת ערבית בלילה. ומהו המקרה הבא? של מוספין, תפילת מוסף. ומה הדין? לדעת תנא קמא, כל היום, ולדעת רבי יהודה, עד לסוף השעה השביעית. נכון. וגם כאן יש מחלוקת. יש מחלוקת למעשה מתי היה זמן קורבן מוסף במקדש. וממילא יש מחלוקת מתי זמן מוסף היום. לדעת תנא קמא כל היום, ולכן לדעתו אפשר להתפלל מוסף כל היום. לדעת רבי יהודה עד השעה השביעית, ולכן גם תפילת מוסף אפשר להתפלל עד סוף השעה השביעית. ומה ההלכה? בשולחן ערוך נפסק שלכתחילה צריך להתפלל מוסף עד סוף השעה השביעית. אבל אם אדם לא הספיק להתפלל, או הייתה איזה בעיה, אז בדיעבד הוא יכול להתפלל מוסף כל היום. בקיצור, לכתחילה הלכה כמו רבי יהודה ובדיעבד כמו חכמים. נכון מאוד. ואנחנו בכל דבר, תמיד בהלכה, משתדלים להיות לכתחילה. אז זה גם בתפילת מוסף, וגם תפילת שחרית, וגם קריאת שמע, את כל הדברים אנחנו עושים לכתחילה. ורק אם ממש נתקענו, אז אנחנו יודעים שיש אפשרות של דיעבד. אמרו לי נשמה,
לרוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף